והכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו, אין קדוש כשם. והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו.
ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמה וירביח. הערב יהיה להצלת כל עם ישראל, ישועה מהרה לחטופים, להגנה על לומדי התורה ועל הלוחמים. אליהו בן ליזה, דקלה בת אילנה וכל יוצאי חלציהם, גדעון בן שרה ואילנה בת נעמי, יפתח בן גדעון וילדיו, ליאור ומוריה קדם וילדיהם, ליזה בת שונמית והילד בת גאולה יזכו לרפואה שלמה, הצלחה רבה בכל מעשה ידיהם, ביראת שמיים, מעשים טובים ושפע בכל, אמן. זיווג הגון לאלעד בן אילנה, בלחש ברפואה שלמה, בריאות הנפש והגוף, מאוצר מתנות חינם, זיווג הגון מהרה ושכל משאלות ליבה יתגשמו לטובה. לעילוי נשמת סיגל בת רועי ובת שבע, יפתח בן גדעון ואילנה, שירלי בת מרים, זייטה בת סהלה וקידנו ברק בן זייטה, ולעילוי נשמת הוריי מנוחתם עדן. נדבר היום מדבר שלא רגילים כל כך לדבר, אומרים אותו כסיסמה אבל לא מבינים כנראה את המשמעות, והכל תלוי בעצם בזה, אחדות עם ישראל. מה זה אומר? כשבני ישראל בנו את המשכן, נאמר ותחל כל עבודת משכן אוהל מועד ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה השם את משה. אז מה כתוב? כתוב שבני ישראל עשו את כל אשר ציווה השם את משה, ואנחנו יודעים שלא כל בני ישראל עשו, אלא אנשים מיוחדים ולא כל ישראל. ביניהם היו חכמי לב, נבוני מדע, בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה. אור החיים הקדוש עומד על הנקודה הזאת ומיישב זאת. ידוע כי התורה הקדושה ניתנה לנו מאת הבורא יתברך, ויש בה רמ"ח מצוות עשה ושס"ה מצוות לא תעשה. ועל ידי התורה והמצוות אנחנו מתקנים בשלמות את הגוף והנפש שלנו, ויש לנו בדיוק כנגד רמ"ח המצוות יש לנו רמ"ח איברים, וכנגד שס"ה מצוות לא תעשה יש לנו גידים. האיברים שלנו נועדו לנוע ולפעול, ובזה אנחנו מתקנים את האיברים על ידי מצוות עשה. הגידים, התפקיד שלהם בגוף האדם לקשור את האיברים ולאגוד אותם, שלא יתפרקו. והתיקון שלהם הם במצוות לא תעשה. מצוות לא תעשה מונעות האדם וקושרות אותו מלעשות פעולות מסוימות. ועכשיו נשאלת שאלה, האם כל אחד יכול לקיים את כל התרי"ג מצוות? הרי יש מצוות לכהנים, יש מצוות ללוויים, יש למעסיק, יש לעובד, יש מצוות בזמן בית המקדש. איך אדם יוכל להשיג שלמות נפשו וגופו ברמ"ח מצוות ושס"ה אם הוא לא יכול לקיים אותם? וגם נשים הן פטורות מהרבה מצוות, אז איך הם ישלימו את נפשם וגופם? אור החיים הקדוש אומר, התורה הקדושה ניתנה לכלל ישראל, והקיום נועד להתבצע בצירוף כל ישראל, כהנים, לוויים, ישראלים, נשים וגברים גם יחד. כשעם ישראל מקיימים את כל המצוות, הכוונה שכל אחד מקיים את המצוות הנוגעות לו ושייכות אליו, אז התורה מתקיימת בשלמות.
כשכל ישראל שותפים בתרי"ג המצוות, באים לתיקון שלם של הנפשות. על זה נאמר, ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני את משה. נכון, לא כולם עסקו בהכנת המשכן, בכלים ובגדי הכהונה, אבל כל אחד עשה ככל אשר הוא יכול לסייע במלאכת הקודש. אחד תרם זהב, אחד תרם כסף, אחד הרים נדבת נחושת, אחד סייע בגזי צמר, בסמנים, וכן על זה הדרך כולם נמצאו עוסקים במלאכה עד שהמשכן היה בנוי ומתוקן. הרי שכל בני ישראל עשו ככל אשר ציווה אדוני את משה. זה מעורר אותנו להבין מהי אחדות. זה לא סגולה, אחדות. זה תנאי לקיום התורה הקדושה בתיקון נפשותנו. בפרשת יתרו, לגבי מעמד מתן תורה כתוב, ויסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני, ויחנו במדבר סיני, ויחן שם ישראל נגד ההר. רש"י אומר, למה התחיל בלשון יחיד, ויחן שם ישראל? כי איש אחד בלב אחד, ובשאר החניות היה בתרעומת ובמחלוקת. כתוב ויסעו ויחנו, לשון רבים, שזה היה תמיד במחלוקת, תמיד היה תרעומות, אבל פה זה המקום היחידי שכתוב ויחן שם ישראל, כי איש אחד בלב אחד. המקור של רש"י במדרש, הואיל ושנאו ישראל את המחלוקת ואהבו את השלום ונעשו חנייה אחת, הרי השעה שאתן להם את תורתי. לפי ביאורו של אור החיים הקדוש, המדרש כשאמר שהקדוש ברוך הוא ראה בישראל מעלת אחדות וסגולת שלום, על כן עלה רצון מלפניו להעניק להם את התורה. זה לא רק זה, הרבה מעבר לכך. בני ישראל לא היו מקבלים את התורה אילולא היו מאוחדים באותו רגע. למה? משום שלא היו יכולים לקיים אותה. אם הם לא מאוחדים בקבלתה, ממילא הם לא יוכלו לקיים את התורה, כי התורה מתקיימת על ידי כולם ביחד. ואם הם לא מקבלים אותה, היות ויש 60 ריבו אותיות בתורה כנגד 60 ריבו נפשות, אז אם אחת מהן תחסר ולא יסכים לקבל את התורה, לא תוכל להתקיים התורה. אז זאת אומרת, קיום תרי"ג מצוות ניתן על ידי צירוף כלל ישראל. לכן אנחנו מקפידים להגיד תמיד, וכך כתוב בשם המקובלים, לשם ייחוד, אומרים תמיד לפני כל מצווה, ואומרים בשם כל ישראל. זאת אומרת, באחדות גמורה עם כל ישראל. מפרש המשך חוכמה, ויענו כל העם יחדיו ויאמרו כל אשר דיבר אדוני נעשה. רק כשענו ישראל כולם יחד באחדות מופלאה, ניתן את היכולת לעשות את כל אשר דיבר השם. כתוב ויענו כל העם יחדיו ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה. איך נוכל לעשות? בגלל שהם ענו יחדיו. כל אחד יש לו את המצוות השייכות בו,
אנחנו אומרים הרי ותן חלקנו בתורתך. לכל יהודי ויהודי יש חלק בתורה הקדושה שהוא מיוחד לנשמתו. כל אחד צריך לקיים את שלו, ואז באחדות יכולים לקיים. זה מסביר את מה שאמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. מה הוא אומר לנו? אומר לנו מצוות אהבת הרע זה לא מצווה פרטית ששייכת רק בין איש לרעהו, זו מצווה כללית שנוגעת ביסוד קיום התורה כולה על ידי כלל ישראל. המצווה של אהבת ישראל משמשת בסיס ויסוד אמיתי לקיים את כל מצוות התורה. בלי אחדות אי אפשר שיתקיימו כלל המצוות. לכן ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה. בהמשך אנחנו נראה שמה זה רע, למה ואהבת לרעך. מי יודע מה שורש המילה רע? מישהו יודע מה שורש המילה רע? חבר? חבר? שורש המילה רע. שורש המילה רע זה להתרועע, דבר שהוא מעורער, שבר. רע זה שבר. אתה שבר והוא שבר, וביחד מלכדים את השברים. ואהבת לרעך כמוך. החידה בספרו אהבת דוד מאיר נקודה נוספת. מתי ניתנה התורה? בחודש סיוון. מה המזל של חודש זה? תאומים. להורות שכל איש מישראל צריך לראות שהוא תאום של יהודי אחר. אנחנו לא בודדים, לא פרטים. אנחנו שייכים אחד לשני. בעצם אנחנו נפש אחת. אחדות ישראל מתבטאת במזל תאומים, מזל שהוא מסמל אחדות ואחווה מרחם, וזה קשור בקשר אמיץ עם נתינת התורה, שכן רק על ידי אחדות אפשר לבוא לידי קיום התורה בשלמות. תורת ישראל שייכת לא רק בכלל ישראל ורק בצירוף כל ישראל זה לזה, כשכל אחד מקיים את המצוות השייכות בו. כל אחד ואחד צריך לקיים את המצוות של התורה בשותפות ובאחדות, וזה רמוז בדברי דוד המלך בתהילים. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. עוז זה התורה. הקדוש ברוך הוא אומר תנאי לקיום התורה זה שלום. מתי אדוני עוז לעמו ייתן? מתי שאדוני יברך את עמו בשלום. למה? כי רק על ידי שלום באחדות יש מציאות לנתינת התורה לישראל. כשכולם שרויים באחדות ובאהבה זה עם זה, אז כל המעשים של כל אחד ואחד מצטרפים למעשים של אחרים, וכולם שותפים במעשה כולם, ואז נחשב שכל אחד קיים את כל התורה כולה. אמרנו שבתורה יש 60 ריבו אותיות ויש 60 ריבו נשמות, ולכן ספר תורה מורכב מכל נשמות ישראל, שהם הנשמות השורשיות. 60 ריבו הם הנשמות השורשיות של עם ישראל בהמשך. הספר תורה הוא לא כשר אם חסר בו אות אחת.
ולכן כל היהודים צריכים להיות מחוברים יחדיו בקיום התורה והמצוות. אם יהודים שרויים במחלוקת, בפירוד, בסכסוך, אין שלום, אין שלמות. אין שלמות, סובלים. גלויות, צרות, לא נזכיר את השביעי וכולי. כל זה בגלל שעם ישראל בפירוד. הגאון מווילנה בפירוש למשלי עומד גם על יסוד קיום התורה באחדות ישראל, בקשר לדברי התנא שאומר שהתורה נקנית ב-48 קניינים. המשנה אומרת, גדולה תורה יותר מן הכהונה ומן המלכות, שהמלכות נקנית ב30 מעלות והכהונה ב24, והתורה נקנית ב48 דברים. ומפרט התנא את כל הקניינים. שאלה, האם אפשר שאדם אחד יזכה ב48 קנייני התורה? כמעט ולא. כמעט ולא. אז איך תקנה התורה? התורה נקנית ב48 קניינים, אז אין קניין אם אתה לא מצליח לקנות ב48, ולא כל אחד זוכה לדבר זה. אומר הגאון מווילנה, רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה. הוא אומר, אי אפשר שבכל אדם מישראל יהיו 48 קניינים, אבל אם כל אחד זוכה למידה אחרת וקניין אחר, ובין כלל ישראל נמצאים 48 קניינים, הרי שכל אחד מזכה ממעלותיו וקנייניו לחברו, והדבר נחשב כאילו כולם אוחזים ב48 קניינים. והוא אומר, זה רמוז בפסוק פה. רבות בנות, אלו התלמידי חכמים, עשו חיל. חיל זה 48, ח' זה 8, יוד זה 10, ולמד 30, ביחד 48. רבות בנות, כל התלמידי חכמים ביחד עשו חיל, עשו את 48 קניינים, ואת זה התורה, עלית על כולנה. בזכות זה עולה התורה על ידי כולם, ומתקיימת בזה שמזכים ממעלותיהם אחד לשני. דרך אגב, רבי חיים מוולוז'ין, זכר צדיק וקדוש לברכה, אמר שכל 48 קניינים היו בגאון עצמו. וככה הוא כותב, ובאמת כי לא נפלט בעיניי, כי כל מעשיו בענייניו הנפלאים, בגילוייו הנפלאים, לפי אשר נפשי יודעת, ועיניי ראו, שכל הממחת דברים שתורתנו הקדושה נקנית בהם, כולם נתקיימו ברבנו הגדול והקדוש. מפרשים אחרים המליצו את היסוד הזה, שאי אפשר שיהיו 48 האלה בכל אחד, המליצו את זה על פסוק אחר, בפרשת וזאת הברכה. תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. האם אפשר שכל ישראל יקיימו את כל מצוות התורה שניתנה על ידי משה? לא. אבל על ידי אחדות של קהילת יעקב, אם כולנו באחדות, אחד מזכה לשני, ובזה המורשה הזאת מזכה אותנו בכל התורה כולה. ידוע, כשאדם רוצה להשיג מעלה רוחנית, יצר הרע משתדל למנוע ממנו את ההשגה הזאת. לכן כל פעם שעם ישראל עמדו לפני קבלת תורה, יצר הרע ביקש למנוע אותם. היות באחדות ישראל זה תנאי הכרחי,
אז מה עושה יצר הרע? פירוד ומחלוקת. קודם שהגיעו ישראל למעמד הר סיני, הם היו במחלוקת, ויסעו מרפידים, ויחנו במדבר סיני. הזוהר הקדוש אומר רפידים זה מלשון פירוד. הם היו במחלוקת. גם בימי אחשוורוש, קודם שחזרו ישראל וקיבלו עליהם את התורה מחדש, ברצון ובאהבה, עמד המן וקטרג לפני אחשוורוש והזכיר, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. כמו בארץ ישראל עכשיו, מחלוקות, פוליטיקה וכו' וכו'. כל הזמן פירוד, פירוד, פירוד. זה העבודה של יצר הרע, להפריד בין היהודים, לעשות מחלוקות, כי באחדות אנחנו יכולים להביא את הגאולה. מזה הוא חושש, כי זה יהיה הסוף שלו. ריבותינו מפרשים, המן כפל את לשונו בדווקא, לומר למלך, ישראל מפוזרים בין האומות, אבל גם בינם לבין עצמם הם לא שרויים באחדות, מפורדים ומחולקים. מעניין, בסופו של דבר קיבלו ישראל את התורה בימי אחשוורוש, והיו שרויים באהבה והאחווה, ומרמז על זה הפסוק, קיימו וקיבלו היהודים. אבל איך כתוב? קיימו וקיבל היהודים. במגילה כתוב וקיבל, קוראים וקיבלו. למה כתוב וקיבל? לומר לך שהם היו מאוחדים כאדם אחד. ולכן, כמו שכתוב במעמד הר סיני, וייחן שם ישראל, לא ויחנו, כי הם היו כאיש אחד בלב אחד. גם פה בקבלת התורה פעם שנייה, שקיבלו הפעם באהבה לא ביראה, כתוב קיבל בלשון יחיד, וקוראים וקיבלו. גם בימי רבי עקיבא, שהייתה התגלות של התורה שבעל פה, כשעמדו ישראל בפני קבלת התורה פעם שלישית, תורה שבעל פה, ביקשה סטרא אחרא למנוע השגה זו, שוב פעם על ידי פירוד ומחלוקת. והעדות לכך הכואבת זה 24,000 תלמידי רבי עקיבא שמתו בזמן קצר בין פסח לעצרת. ושוב, מנגד רבי עקיבא שסימל את מסירת התורה והתעלות אדירה של בני אותו דור, הוא שקבע ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה, והוא שידע מה הכוח הטוב של אחדות באהבה, וחווה על בשרו את טעם הנורא של המחלוקת, ולכן חזר ואמר ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. כי הסטרא אחרא תמיד משתדלת להפריד בינינו ולסכסך על שטויות והבלים. אז אמרנו, בלי אהבת איש לרעהו, בלי אחדות, התורה לא תוכל להתקיים, ולכן חייבים להיות ערבים זה לזה, ובכך אחד עוזר לשני, ולכן יש מצווה, הוכח תוכיח את עמיתך. כל אחד שרואה דבר מה שלו כהוגן אצל חברו, צריך להוכיח אותו. למה? כדי שתתקיים התורה. אתה עושה חסד ומצווה איתו, כדי לעורר אותו, כי הוא מפסיד לכל ישראל, לא רק לעצמו. כל ישראל הם חטיבה אחת. עכשיו נשאלת השאלה, איך נעשה את השותפות הזאת? כיצד כשאחד מקיים מצווה, בחברו מצווה אחרת, והם באחדות, איך הם נעשים שותפים במצוות? האם יש פה דין מדיני שותפות? כל יהודי הוא גוף נפרד, עומד בפני עצמו. מה מקשר, מה מחבר
שיחשב שמצוות שלך יתחברו עם מצוות שלי. איך פועלת האחדות והאהבה בעניין זה? כדי לעמוד על עומק העניין של האחדות, נעלה תמיהה. חכמים אמרו ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד. מפה יוצא מעלת האחדות. אבל מצינו מקום נוסף שכתוב גם כן בלשון יחיד לגבי רבים, ולא אצל ישראל, לאלף אלפי הבדלות אצל המצרים. המצרים הרשעים, הם עמדו בשיא רשעתם ואכזריותם, רודפים אחרי ישראל על שפת ים סוף, וכתוב ופרעה הקריב, ויישאו בני ישראל את עיניהם ויראו והנה מצרים נוסע אחריהם. אומר רש"י, נוסע אחריהם בלב אחד כאיש אחד. וואי, לא המצרים רודפים אחריהם, מצרים נוסע אחריהם בלב אחד כאיש אחד. מה זה? יכול להיות שהייתה אחדות במצרים כמו בישראל במתן תורה? מה אתם אומרים? אתם שמתם לב לאיזה שינוי ברש"י לרש"י? לא שמתם לב? אצל ישראל מה נאמר? כאיש אחד בלב אחד. אצל המצרים מה הוא אומר? בלב אחד כאיש אחד. הפוך. מה ההבדל? אצל ישראל כאיש אחד בלב אחד. אצל המצרים בלב אחד כאיש אחד. אצלהם אין אחדות אמיתית. יש אחדות של מטרה. המטרה שלהם הייתה לרדוף אחרי ישראל, להחזיר את הכסף, את מה שלקחו, את כל הזה. הייתה להם מטרה משותפת. הם היו אחודים במטרה. אבל הם לא היו באחדות. זה לא אחדות. הם התאספו לרדוף אחרי ישראל במשאלת לב משותפת, והם דהרו בלב אחד, ואז זה נחשב כאילו הם איש אחד, הם אותה כוונה. אבל אחרי כן הם חזרו להיות נפרדים, פרטים. אבל אצל ישראל זה לא כך. האחדות נובעת משורש הנשמה בעולמות העליונים. אנחנו איש אחד ממש, קומה אחת. כל ישראל זה קומה אחת, שיש בה איברים רבים, אבל אנחנו איש אחד. איש אחד. ואין צורך ברצון משותף או מניע מסוים להחשיב כאומה מאוחדת כאיש אחד. וכיוון שהיו ישראל כאיש אחד, אומה מאוחדת, שכל הבנים מקושרים בשורש הנשמה אחד עם רעהו, על כן כשעמדו למרגלות הר סיני בלב אחד, היו ראויים לקבל את התורה שתתקיים בין כולם, כי זה איש אחד. אז ממילא מה שאתה עושה ומה שאני עושה זה כאילו איברים של אותו גוף. אנחנו קומה אחת, וכל מה שעושים בעצם מתחבר ביחד לאותו איש אחד, שזה עם ישראל, כלל האומה הישראלית. לעומת זאת תשמעו צוואה מוזרה של כנען. במסכת פסחים ק"ג כתוב, 5 דברים ציווה כנען את בניו. אהבו זה את זה, אהבו את הגזל, אהבו את הזימה, שנאו את אדוניכם, ואל תדברו אמת. וואי וואי וואי, איזה צבא.
כנען מצווה את הבנים שלו לעשות את כל התועבות שיש בארץ. לאהוב את הגזל, להיות גנבים, שודדים, ליסטים, הכל. תאהבו את זה, הוא אומר. תאהבו זימה, עריות, הכל, מה שאתם רוצים, תאהבו את זה. תשנאו אדונים, כי הם עבדים. כנען, עבד, עבדים, יהיה לאחיו. תשנאו את האדונים ותאהבו את השקר. אבל לפני כן הוא הקדים, אהבו זה את זה. האם החוטא הגדול הזה שמצווה עליהם רק דברים רעים? מה הוא אומר להם? כמו רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך? לא. הוא לא מכוון לשום מצווה, לשום טובה, אלא הוא אומר, איך תוכלו להיות שודדים מצליחים אם לא תאהבו אחד את השני? בשביל להשיג את המטרות האלה, אז אתם צריכים לאהוב אחד את השני, בשביל שתצליחו. כי אם יהיה ביניכם פירוד, לא תצליחו לעשות את כל מה שאני מצווה. אז זאת אומרת, זה לא אהבת אמת, אלא אהבת המטרה. איפה טמון הכוח של האחדות? בפרשת בלק מסופר שמזמינים את בלעם לבוא לקלל את ישראל. בלק מזמין אותו. וכתוב, ויאמר מואב אל זקני מדיין, עתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו, כלחוך השור את ירק השדה. ברש"י מקשה, והלא מעולם היו שונאים זה את זה, שנאמר המכה את מדיין בשדה מואב, שבאו מדיין על מואב למלחמה. אז איך זה שהם מתחברים יחדיו? אומר רש"י, אלא מיראתן של ישראל עשו שלום ביניהם, כמו החמאס והחיזבאללה וכמו האחרים. מתי הם מתחברים? שהם יראים מישראל. אז האחדות הזאת בין האומות נוצרת רק למען מטרה מסוימת, ומה טוב אם היא כרוכה בשנאת ישראל, אולם אין בה מהות אמיתית ופנימית. בואו נעצור רגע, נחשוב. יש 57 מדינות מוסלמיות בעולם, עם שטחים אולי רבע מהאנושות. יש להם מקום לכמה פליטים מעזה. אף אחד לא מזמין אותם. מצרים בסמוך אליהם, אתם רואים מה הם סובלים והכל. סיני לא מיושבת, יש לכם מקום בלי סוף. קחו אותם, אחים שלכם, לא רוצים אותם. וכל העולם רוצה שאנחנו בתוך מדינונת קטנטונת נשים עוד מדינה. של מי? של רוצחים ואנסים, נאצים ממש. ואף אחד לא עומד ואומר, רבוי סי, יש לכם בני משפחה, תלכו לשם. אנחנו באנו מארצות ערב, חלק מתימן, חלק מעיראק, חלק מסוריה, חלק מפה. פליטים, גם אנחנו, זרקו אותנו. מישהו טען, תיישבו אותנו בחזרה שם, אנחנו פליטים. תחזירו אותנו, תנו לנו מה שלקחתם, מה שגנבתם, שום דבר. כלום. עולם שקרן, כולם בני כנען, כולם בני כנען. אוהבים זימה, אוהבים שקר, אוהבים גזל, אוהבים את כל מה שאמר כנען. זה בדיוק מה שאתם רואים היום בעולם. היחידים שמתאגדים אחד בשביל השני זה היהודים. זה תופעה שנמצאת רק אצלנו. המאור בשמש מתרץ קושיה של רש"י בכוח האחדות, והוא מסביר על פי האחים הקדושים רבי זושה מהניפולי ורבי אלימלך מליז'ינסק. פעם שאל רבי זושה את אחיו רבי אלימלך, בכוח מה אתה פועל ישועות כה רבות? איך אתה מצליח לעשות מופתים גדולים ונפלאים?
מה הוא אמר לו? דע לך, כי עם חיבור באחדות אפשר לפעול ישועות גדולות. שמעתם? לא אמר לו בזכות התורה שאני לומד, לא מוסר, לא תעניות, לא שום. אומר לו בזכות חיבור באחדות אפשר לפעול ישועות גדולות. זאת אומרת, הוא מרגיש שהוא מחובר באחוד עם כל יהודי ויהודי, ממילא הוא יכול להשפיע עליו. ובכך מתרץ המאור והשמש את קושיית רש"י. למה התחברו מואב ועמון זה לזה? כי הם ידעו שהאחדות יכולה לפעול ישועות גדולות, והם ביקשו להתאחד עם מדיין, שהאחדות תסייע בידיהם לפעול נגד ישראל. אבל לא ידעו בני מואב כי טעות חמורה בידם. בעוד שהאחדות של ישראל היא אמיתית מתחילה ועד סוף, אצלם זה לא כך. אומר אליהו זוטה י"א, צדיקים תחילתם מריבה וסופם שמחה. אפילו אם אצל הצדיקים יש בהתחלה מריבה, מה הסוף? שמחה. ברשעים תחילתם שמחה וסופם מריבה. מדוע? משום שאחדותם היא אחדות תלויה בדבר, והם מתחברים רק בגלל הדבר. כשמתבטל הדבר הם חוזרים להיות מופרדים כמו שהיו מקודם. אנחנו מוצאים את השינוי הזה אצל עשיו ויעקב. אצל עשיו מצינו בכתוב, ויקח עשיו את נשיו ואת בניו ואת בנותיו ואת כל נפשות ביתו. אצל יעקב אבינו מה כתוב? ויהי כל נפש יוצאי ירך יעקב 70 נפש. אצל יעקב זה נפש אחת, כל ה70 זה נפש אחת, ואצל עשיו הכל מפורט. אצלו זה נפשות ואצל יעקב זה נפש. הרב סבא בספרות צרור המור לפני כ1000 שנה ממגורשי ספרד, הוא עומד על זה ואומר, אצל יעקב, אצל עשיו נחשב כל אחד אדם יחיד בפני עצמו, כי אין קשר בין הנשמות. אבל אצל יעקב אבינו כל הנפשות קשורות בשורש אמיץ אחד, לכן ויהי כל נפש יוצאי ירך יעקב. שוב פעם אנחנו רואים שאנחנו בעצם קומה אחת. בשעבוד מצרים עומד משה רבנו על הבחנה דקה בין השורש של נשמות ישראל לנשמות הגויים. משה רבנו רואה שני יהודים מתקוטטים, אחד מרים יד, אומר לו למה תכה רעך? מה הוא עונה לו בחוצפה? מי שמך לשר ושופט עלינו? הלהורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי? מיד כתוב ויירא משה ויאמר אכן נודע הדבר. רש"י אומר ויירא משה, דאג לו על שראה בישראל רשעים דילתורין, בעלי לשון הרע. אמר מעתה שמא אינם ראויים להיגאל. לא מובן. אכן נודע הדבר, נודע לי הדבר שהייתי תמה עליו. מה חטאו ישראל מכל 70 אומות להיות נרדים בעבודת פרך? אבל רואה אני שהם ראויים לכך. לא יאומן כי יסופר. משה רבנו מסתובב עם תמיהה, למה מכל 70 אומות העולם עם ישראל משועבדים בעבדות כזאת במצרים, והורגים להם ילדים ועושים להם דברים איומים? למה? מה הם עשו שמגיע להם? הוא רואה אחד שאומר לשון הרע, הוא אומר עכשיו אני מבין איך אחד משפיע, שכולם יסבלו, מיליונים יסבלו, אחד אומר לשון הרע,
איך יכול להיות? ביאור הדבר, בגלל שעם ישראל הם חטיבה אחת, שורש אחד, אז אם אחד עושה משהו לא בסדר, כולם לוקים, כמו שא, אתה נותן לה מכה, כל הגוף מרגיש. שא פזורה ישראל, אנחנו נקראים שא. אם אתה מכה את השא באחד מן האיברים, כל הגוף מרגיש. אם אחד עושה משהו שלא יעשה, הרי תמיד זה היה ככה, כשיהודי אחד נתפס על משהו, מאשימים את כל היהודים. למה לא תגיד שזה מקרה? אם פולני עשה ככה, יוגוסלבי עשה ככה, אמריקאי עשה ככה, מישהו מאשים את כל האומה האמריקאית? לא. אבל אם יהודי עשה משהו, אומרים כל היהודים הם כאלה. זאת אומרת, גם אומות העולם יודעים שאנחנו בשונה מהם חטיבה אחת. אז כמו שאמרנו, במצוות ואהבת לרעך כמוך, רבי יצחק קוטנר מבאר את שורש המילה רע, שהיא מלשון שבר, כמו בית נוטה ליפול רעוע, או כמו תרועה של שופר, שזה שברים. כל אחד זה שבר, רע, וצריך לחבר את כולם לנשמה אחת מאוחדת. וזה מה שאמרה התורה, אומר רבי יוסף אלבו בספר העיקרים, ואהבת לרעך כמוך, כלומר האהבה שלך כמו שאתה אוהב את עצמך בלתי אחר, ככה אהבתך תהיה לחברך, שלא תחשוב שהוא דבר אחר, אלא ממש כמוך. אתה חייב להתאחד אוהב עם אהוב. לכן גימטריה של אהבה אחד. מה גימטריה של אהבה? 13. כמה אחד? 13. כי אין אהוב זולת עצמו כלל. אז זה נובע מאיחוד שלם בשורש הנשמה. אומר התומר דבורה, הרמ"ק קורדוברו, כל כלל ישראל הם שאר בשר אלו עם אלו, מפני שהנשמות כלולות יחד, ויש בזה חלק של זה בזה, וחלק של זה בזה. לכן אחד שעושה תשובה, הוא מתקן בכל ישראל. למה? כשהוא קלקל, הוא קלקל בכל ישראל. כשהוא עושה תשובה, הוא תיקן את אותם חלקים שהוא קלקל בהם. כי כולנו חטיבה אחת. בעל התניא מסביר באופן נפלא את הגוי שבא להתגייר אצל שמאי. ושמאי דחה אותו. הוא אמר לו, תגייר אותי על מנת שאני אלמד את כל התורה על רגל אחת. אבל הלל קיבל אותו ואמר לו כלל, מה ששנוי עליך אל תעשה לחבר שלך. זה כל התורה. הנה, ראיתם? זה כל התורה. וכל שאר החוקים הם בגדר פירוש, לך ותלמד. מה אומר לו בעצם? ואהבת לרעך כמוך. כי התורה לא נאמרה לאחד אלא לכלל ישראל. נו, ואיך באמת ניתן לומר שהמצווה הזאת שהוא אמר לו מה ששנוי עליך לא תעשה לחברך, אך היא פותרת את המצוות של שעטנז, בשר בחלב ושאר איסורים. אומר בעל התניא, כל ישראל אחים מצד שורש הנשמה, והם רק בגופים מחולקים. והנה, מי שעושים את הגוף שלהם עיקר והנפש תפלה, הם מפרידים, ממעיטים מהאחדות. וככה הם מפרידים גם מהמצוות. אבל איחוד אמיתי צריך להבליט את הצד המאחד, שזה הנשמה הרוחנית. ובזה יש את קיום כל המצוות. כי זה מהות התורה, להגביה אותנו למעלה,
ככתוב לא ניתנו מצוות אלא לצרף בהם את הבריות. כשהלל אומר לגוי ואהבת לרעך כמוך, אומר לו לא תוכל לבוא לידי אהבה ואחדות אמיתית עם כל ישראל רק אם תתחבר איתם בחיבור רוחני מצד שורש הנשמה שלך. ועכשיו אני אומר לכם, כל הדרך אני במשך שעתיים, מתוך השעתיים וחצי של הנסיעה, קראתי. מה קראתי? בשנת תרע"ב נערך בקייב ברוסיה משפט שעורר הדים רבים ברחבי העולם וברחבי רוסיה בפרט. אתם זוכרים את המשפט? מישהו יודע איזה משפט היה מפורסם? היה משפט של היהודי מנדל בייליס. האשימו אותו בעלילה מופרכת וזדונית, עלילת דם. התובעים במשפט טענו נחרצות שהנאשם רצח תינוק נוצרי כדי ללוש בדמו מצות של חג הפסח, וגזר דין מוות ריחף על ראשו של היהודי האומלל. בוויקיפדיה יש את כל מה שהיה שם, שעתיים קריאה. לא יאומן איך עם תמונות והכל ותיעוד וארכיונים והכל. מדהים, לא ראיתי אף פעם מידע כזה שמופיע שם. איזה עלילות, איזה שקרים, איזה תפירת תיקים, עדים שמשוחדים, מאיימים על אנשים, מביאים כל מיני פתולוגים שיגידו שבגופה היה ככה ועשו ככה, מחליפים זה ומחליפים תאו, ומי שהולך לכיוון הנכון ורוצה לגלות את האמת, וואי וואי וואי, אפילו המושבעים שמים בתוכם שני שוטרים שהם כאילו משמשים להם, שומעים מה הם חושבים, הולכים לקטגוריים, אומרים להם הם לא מאמינים לזה, תשנו, ואז הם משנים בהתאם כדי להשפיע על המושבעים. מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, לא יאומן כי סופר, מרתק. אבל אם היה יוצא פסק דין שהוא חייב, כבר כתבו בכל העיתונים ברוסיה להרוג יהודים, לעשות בהם שמות, לעשות ככה, הם עושים את זה תמיד, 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 תמיד. כל העולם היהודי עקב בדאגה, בתפילה ובזעקה, אחר ניהול המשפט. תקראו שם תיאורים, מה עשו היהודים בשביל זה, לא יאומן. מה שעושים היום הפרו-פלסטינים בשביל עזה, אפס אפסים מה שעשו במשפט הזה יהודים בכל העולם. ואפילו היה עיתון פלסטין בישראל שכתב בעד היהודי. תארו לכם, מרוב שהעלילה הייתה לא שייכת בכלל. טוב, כולם עמדו כנגד, והסנגורים של בייליס הלכו לבחץ עם הגאון רבי מאיר שפירא מלובלין איך לנהל את המערכה, מערכת ההגנה. אחת הטענות שהייתה התבססה על רבי שמעון בר יוחאי, שאומר בדין טומאת מת שהיא אינה שייכת בגוי, משום שנאמר בטומאת מת לשון אדם, אדם כי ימות באוהל. והנביא יחזקאל אומר ואתם צוני צאן מרעיתי, אדם אתם קרויים אדם, ואין אומות העולם קרויים אדם. טענו הקטגוריים, בתלמוד היהודי כתוב במפורש שהיהודים הם בני אדם, ואילו הגויים הם חיות, ומותר לשפוך דמם כמים. ככה טענו הקטגוריים. ואז מה הורה רבי מאיר שפירא לסנגורים, איך התמודדו עם הטענה המסולפת? אמר להם תגידו ככה, אתם קרויים אדם פירושו,
עם ישראל קשורים ומאוחדים זה עם זה בקשר אמיץ והדוק, עד כדי כך שהם דומים לאדם אחד, רק בעל איברים מפולגים. וכשם שאם תכאב ידו של אדם יחוש בכך בכל הגוף, ככה גם ישראל. אם אתה מזיק ליהודי, כולם כואבים ודואבים. אבל לא ככה גויים. כל אחד חי את חייו לעצמו, לא מתעניין במה שעובר על זולתו, לכן הם לא קרויים אדם, כי אינם חשובים אגודה אחת ואדם אחד. וזו המעלה רמוזה במילה אדם, שנאמרת בלשון יחיד ולא בלשון רבים. תראו, יש כמה שמות לזכר. יש איש, מה הריבוי שלו? אישים. יש אנוש, מה הריבוי שלו? אנשים. מה עוד יש? מה עוד יש? גבר, והריבוי שלו גברים. יש אדם, מה הריבוי שלו? אין ריבוי. אדם זה אדם. אדם זה אחד. עם ישראל קרואים אדם. אין ריבוי, אין פרטים. הם כולם כמו אדם אחד. זה תסבירו לשופטים מה שנאמר אדם אתם. ואומר הראיה פשוטה, המשפט עכשיו מתנהל נגד בייליס. בעקבות הצרה על ראשו של היהודי האחד, כל יהודי העולם חרדים ודואגים, מתפללים ומייחלים לזיכוי מוחלט. מה קורה כשגוי עומד לדין? כמה שיהיה חמור, אולי אנשי העיר מתעניינים קצת, אנשי המדינה בקושי, ומדינות אחרות לא מעניין אותם בכלל. אבל יהודי, כל העולם, איפה שיש יהודים, כולם דואגים, מתפללים, צמים, מקבלים עליהם כל מיני דברים וכו'. אשתי חלתה לפני כשנתיים, מה זה בעם ישראל, צומות, תעניות, 3 ימים, ומה זה, ושיעורים, והרצאות, ומה לא, ותהילים, מה לא עשו? לא מכירים אותה אפילו. למה? זה יהודים. היא יצאה מסכנה ממשית, ממשית. חסד השם. בתודות לכל אלה שעשו. עשינו 2 סעודות הודיה. והזמנו את כל אלה שעשו. אז זאת אומרת, זה יהודי. עכשיו, האחדות שלנו, תקשיבו, היא יותר מהמלאכים. מלאכים. יש ביניהם מחלוקת. הם רבים, הם סוכסכים, יש בהם שנאה. עושה שלום במרומיו. הוא יעשה שלום עלינו. ועל כל ישראל. אז הם דוגמה, לא? אז מי יותר, ישראל או הם? בואו נראה. במסכת חולין כתוב, צדיק א', מלאכי השרת אינם אומרים שירה למעלה, עד שיאמרו ישראל שירה למטה. שנאמר ברון יחד כוכבי בוקר, ויריעו כל בני אלוהים. בהתחלה ישראל, ולאחר מכן ויריעו כל בני אלוהים, המלאכים. למה? למה תלויה השירה של המלאכים בשירת ישראל? צריך להבין מה זה תפילה בציבור. כדאי שתקשיבו טוב כל אלה שלא מתפללים בציבור. מה זה תפילה בציבור? צירוף של 10 אנשים מתפללים יחד בקורת גג אחת. איך פועלת השהות המשותפת הזאת? מה הסוד והכוח? ואיך משתנה מעמד התפילה כשכמה יהודים עומדים זה לצד זה? הרי בסופו של דבר כל אחד אומר את התפילה שלו לבד, וכל אחד מבקש בתפילה שלו דברים אחרים. את התשובה לכך נתן רבי חיים מבריסק, זכר צדיק לברכה. הוא מבאר מה המושג תפילה בציבור, שהוא שייך רק אצל ישראל.
10 יהודים עומדים מתפללים יחד, הם לא 10 יחידים שמתפללים אחד לצד השני, לא. זה צירוף באיחוד רוחני שנובע משורש הנשמה שלהם שהמקור הוא אחד. וכך אומר התומר דבורה, אינו דומה מרובים עושים את המצווה, וכל זה מפני כללותם שהם כלל. גם הארי הקדוש יורד לשורש העניין ואומר שהאדם צריך לכלול את עצמו עם כל השוהים עמו. לכן לפני שמתפללים מה צריך להגיד? הרי אני מכוון לקיים מצוות ואהבת לרעך כמוך, להתאחד עם כלל ישראל קודם כל. אז קודם שיסדר תפילתו בבית הכנסת מפרשת העקידה ואילך, צריך לקבל על המצוות ואהבת לרעך כמוך, לאהוב כל אחד מבני ישראל כנפשו, ובזה עולה תפילה כלולה מתפילות כולם ועושה פרי. זה מוכיח שהאיחוד הוא לא גופני אלא רוחני. 10 שעומדים ומתפללים יחד הם מקושרים בנשמה ובשורש, ואפילו שכל פעם המניין הוא שונה, אנשים אחרים. לדוגמה, תקשיבו טוב, אם אתם הייתם לוקחים את הרב משה פיינשטיין, והייתם לוקחים את הרב מבריסק, והייתם לוקחים את איסר זלמן מלצר, ולוקחים את הרב קניבסקי, ולוקחים את כל 9 מגדולי הדור, וחסר להם 10. ועובר שם יהודי פשוט, ואומרים לו הצנטר, 10, צריכים 10. הוא נכנס ומצטרף. יש פה 9 גאוני עולם, יש פה יהודי פשוט שלא יודע צורת אות אפילו, והוא מצטרף. איך הוא מצטרף? מה, לא צריך להיות? נגיד יש שופטים של בית המשפט העליון, נגיד צריך 3, הגיעו 2, 1 חולה, יכולים לקחת 1 מהציבור, להגיד לו בוא שב פה, תהיה אתה השלישי. אין דבר כזה. אז איך יכול להיות? כי כולם נשמה אחת. שמעתם? גדולי ישראל והפשוטים שבישראל הם כולם נשמה אחת. לא יאומן כי יסופר. זאת אומרת, אבל אצל המלאכים הם, אפילו שהם רבבות ואלפים לאין שיעור, הם בגדר יחידים. אין שום דבר רוחני מאחד ומחבר אותם. אצל ישראל התפילה, המעמד מאחד ומקשר, כי שורש נשמתם אחד. 10 נמצאים בקורת גג אחד, זה כאילו עומד אחד ומתפלל, לכן זה נקרא ציבור, תפילת ציבור. על פי זה מבאר הגאון רבי חיים מבריסק, המלאכים צריכים להמתין בקדושה עד שישראל יגידו קדושה. רק אחרי שאנחנו אומרים קדוש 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 הם יכולים להגיד. למה? אסור לומר קדושה לא במניין. בלי מניין לא אומרים קדושה. אז הם לא יכולים לומר קדושה כי הם לא מצטרפים. הם לא יכולים להצטרף, אין להם חיבור, אין להם שורש אחד. כל אחד מהם הוא פרט. אבל כשיהודים מצטרפים בעולם התחתון ואומרים קדושה, אז יכולים להצטרף גם המלאכים למניין של היהודים ולהגיד גם הם. זה אומר הגאון רבי חיים מבריסק. הוא אומר זה רמוז בקדושת כתר, בתפילת מוסף. כתר ייתנו לך אדוני אלוהינו. מלאכים המון מעלה עם עמך ישראל קבוצה מטה. יחד כולם קדושה לך ישלשו. מה כתוב? כתר ייתנו לך אדוני אלוהינו. מי? מלאכים. מה הם?
המונה, הם המונים, המוני מעלה, הם לא ביחד, הם המונים, הם לא מקובצים ומוחדים, אבל ישראל עמך הם קבוצה, מטה, הם קבוצה אחת, הם עומדים קבוצה אחת מקושרת ומוחדת, ורק כאשר המלאכים שהם המוני מעלה מאזינים לכל ישראל קבוצה מטה, שמשבחים לבורא בקדושה, אז יחד כולם קדושה לך ישלשו. עכשיו יכולים. אז זאת אומרת, גם בקדושת יוצר, כשאנחנו מתארים את האמירה של הקדושה על ידי מלאכים, מה כתוב? ונותנים באהבה רשות זה לזה, להקדיש ליוצרם בנחת רוח. קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה, קדוש, קדוש, קדוש. בנוסח הקדושה, בחזרת השליח ציבור, כתוב, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, קדוש, קדוש. מה אנחנו רואים? שהם צריכים לתת רשות זה לזה. למה וקרא זה אל זה? למה הם צריכים לתת רשות? אומר רבנו חיים מבריס, פשוט, המלאכים לא מצטרפים זה לזה, גם כשהם עומדים ביחד לומר קדושה, הם יחידים, לכן הם נוטלים רשות אחד מהשני. אבל אנחנו, כשאנחנו עומדים לפני השם יתברך, אנחנו גוף אחד, נשמה אחת, באיחוד ודבקות, ולא צריכים לבקש רשות אחד מהשני, ואנחנו יכולים להגיד את זה באחד. טוב, נעבור להבין את הסגולות של האחדות. ריבותינו עמדו על זה במקומות רבים. רבי עקיבא איגר, בפסוק המתאר את מעמד הר סיני, מתן תורה ויחן שם ישראל נגד ההר, הוא אומר יצר הרע משול להר, לעתיד לבוא ישחט הקדוש ברוך הוא יצר הרע. עתידים הצדיקים לבכות משמחה, איך יכולנו לכבוש הר גבוה כזה? רומזים לנו שבכוח האחדות אפשר לאדם להתמודד עם יצר הרע. איך? ויחן שם ישראל באחדות נגד ההר, נגד יצר הרע הכי גדול שהוא כמו הר. אם אנחנו באחדות יכולים לנצח את יצר הרע. יש לנו כוח אדיר כשאנחנו מתחברים. אמר השם בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת ולין. התורה שאתה לומד ואני והוא והם ביחד נותן לנו את הכוח להתמודד נגד יצר הרע. ולכן חשוב מאוד שנהיה כל הזמן באחדות ולחפש כל הזמן איך להתחבר ואיך לדאוג אחד לשני ואיך ליתן דעתנו על השני. ואהבת לרעך כמוך, אומר הרמב"ן, שתשמח שיהיה לו מה שיש לך. יש לך רכב יפה, שיהיה לו. יש לך בית יפה, שיהיה לו. תשמח, תאהב את רעך כמוך, ומה שיש לך שיהיה לו גם, תברך אותו, תשמח בו, וכן הלאה. זה נקרא אהבה. כתוב ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. מתחיל ראה אנוכי ביחיד, מסיים נותן לפניכם ברכה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להתבונן, יש ברכות ויש כללות. אבל אם אנחנו נהיה באחדות, נזכה לברכה. בברכת כהנים, הברכה מתחילה בלשון יחיד, נכון? יברכך, וישמרך, ויחונך. למה מברכים ציבור? למה לא אומרים בלשון של רבים? אלא זה בא להגיד שכולנו איש אחד, ולכן מברכים אותנו כאחד. מתחילים בברכה יברכך, שזה מעלת השלום, ומסיימים במילה שלום. כמה מילים יש בברכת כהנים? 60. כנגד
60 ריבון נשמות של ישראל. אז אנחנו מתברכים בלשון יחיד. כתוב ויהי בישורון מלך. מי זה מלך? מלכו של עולם. מתי? בהתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל. אם אנחנו רוצים לזכות להשראת שכינה עלינו והכל, דבר פשוט, אנחנו צריכים להיות יחד. במסכת סוכה נ"ו כתוב שהיו מתחלפות המשמרות של הכהנים. משמר יוצא היה עושה תמיד של שחר, משמר נכנס תמיד של בין הערביים. הגמרא אומרת שכהני משמר יוצא מקדמים פני כהני משמר נכנס, ומה מברכים אותם? מי ששיכן שמו בבית הזה, הוא ישכין ביניכם אהבה ואחווה ושלום ברעות. אתם שומעים? בלי שלום, בלי רעות, בלי כלום, אין השראת שכינה. איי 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 איי. מה הייתה הצוואה של יעקב אבינו? כשהוא שוכב על מיטתו טרם נאסף אל עמיו, הוא אומר האספו ואגידה לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. רוצה לגלות להם את הקץ ונסתלקה שכינה ממנו. כותב השלה הקדוש, אומר האספו ואגידה לכם. אתם רוצים לדעת מה יהיה בקץ? האספו. אי אפשר שיבוא הקץ שבני יעקב יהיו בשנאת חינם. לכן האספו צריכים להיות באספה אחת, באגודה אחת. לכן היום משתמש הסטרא אחרא בשמאל הקיצוני להפריד ולהגיד אנחנו לא אחים שלכם ואנחנו נעשה מדינת תל אביב ולא מדינת יהודה וכן הלאה. ולכן הגיע מה שהגיע, אסון ביזוי הדת. מה שהם עשו, אתם זוכרים, בראש השנה וביום הכיפורים בבתי כנסיות וכו'. וזה המטרה, כי אנחנו קרובים לסוף. אומר לנו יעקב אבינו, אתם רוצים לגאל? האספו. ואז אני אגיד לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. וקודם פטירתו ביקש להביא לפניו חבילת קנים. אגד את הקנים ונתן לגיבור בבנים. אמר לו תשבור את זה. לא יכול לשבור. אמר לו עכשיו תוציא אחד. תוציא אחד, תשבור אותו, שבר אותו. אמר לו כשאתם ביחד, אפילו שאתם כולכם חלשים, כל אחד בפני עצמו חלש, אבל כשאתם ביחד אי אפשר לשבור אתכם. האחדות לא תיתן לשבור אתכם. אבל אם אתם חס ושלום אחד אחד בפני עצמו, אפילו אם אתם חזקים יהיה קל לשבור אתכם. לכן הרבה אומרים היום יחד ננצח, יחד. פתאום כולם מבינים את המושג אחדות, יחד. אבל יש עדיין שרוצים להפריד. אבל רואים שכשהגיעו ללחימה וכשנמצאים באותו טנק אנשים בעלי דעות שונות מגוון פוליטי שונה, מבינים שזה החיים שלנו, שונאים אותנו כי אנחנו יהודים, זה מאז ומתמיד. בידוע הלכה עשיו שונא ליעקב. אתם יודעים מי זה עשיו? מי זה עשיו? United States of America. Yes. Biden is עשיו. You know? כן, זה עשיו. מלכות אדום, ששולטת כבר 2000 שנה מאז שהחריבה את בית מקדשנו, והם שונאים לנו. רק מה? מסיבות שלהם. הם מחזיקים בישראל כמו כלב עם רצועה. מספיק לך, תפסיק, תורידו, לא תקבלו נשק, נעשה לכם ככה, די, הגזמתם, לא רפיח, פעם. הם מחליטים כאילו אנחנו איזה עוד כוכב שם אצלהם. אבל תזכרו האחדות שלכם פה, ואתם צריכים פה אחדות בארצות הברית, מאוד מאוד להיות מאוחדים, ולא רק פה עם עצמכם, גם איתנו, ואנחנו איתכם. האחדות הזאת תגן עלינו. זה מה שאומר יעקב אבינו, שהביא את בני ישראל. הם הבנים שלו, 12 השבטים זה הבנים של ישראל.
מהם יצאנו והוא ציווה אותנו, האספו, ואז אגיד לכם את אחרית הימים. אז הכל תלוי באחדות. והאחדות הזאת היא הצלה גדולה. אתם זוכרים? הייתה ישיבת מיר בזמן השואה, והם ברחו והגיעו לשנגחאי, ורבים מהם ניצלו. אתם יודעים מי לא ניצלו? מי שלא שמרו על הסדרים, ומי שלא הלכו כמו שהישיבה אמרה, לא עברו את השואה. כל אלה שהיו מחוברים לישיבה ועשו בדיוק מה שראש הישיבה אמר, כל אלה נשארו, לא נפל מהם אחד. תארו לכם עד כמה זה. אז לכן אנחנו צריכים לדעת, אומר הירושלמי, אם בן אדם נתן מכה בטעות בפטיש על האצבע שלו כשדפק על מסמר, האם הוא ינקום עכשיו ביד שיקטע בו? ייקח את הפטיש ביד שקיבלה את המכה וייתן מכה לזאת? ברור שלא, נכון? אז איך אנחנו נוקמים ונותרים ליהודים? אנחנו גוף אחד. אז מה? צריך להיות וטרן. וטרן. איך מגיעים לאחדות? בוויתורים. ואני אומר לכם את הצוואה האחרונה של רב דודל. בשכונת בית וגן בירושלים, בבית חולים, היה קשיש בשם רבי דודל. הוא שהה במחלקה סיעודית בבית חולים הרצוג בירושלים. רב דודל היה תלמיד חכם. כשהיינו מגיעים לבקר אותו, שקוע בלימוד תורה. שמחה גדולה הייתה כשרואה אותנו. והיה מרצה לנו מהחידושים שלו והגיגים. וכל פעם נפשו מתחדשת בעת הביקור. יום אחד מצאתי אותו יושב עם פנים מהורהרות ורצינות שפוכה עליהם. ישבתי לידו והוא אמר, יקירי, אתה עוד ילד, כל החיים לפניך, אני זקן, לא יודע את יום מותי. ברצוני לומר לך דבר שתיקח עמך למשך כל ימי חייך. לי זה כבר לא יעזור. והפליע הנחה. אחר כך אמר, האם יודע אתה מדוע בסיום תפילת 18 קודם שאומרים עושה שלום במרומיו פוסעים לאחור 3 פסיעות? אתה יודע למה? מבלי להמתין לתשובה הוא אמר, האם ראית פעם פקק תנועה בטבור של עיר? כלי רכב נסעו לתוך צומת ועכשיו הם עומדים בצפיפות, אף אחד לא יכול להתקדם. איך משחררים פקק? יש דרך אחת, אחד יזוז אחורה ויניח לשני להתקדם, ואז כולם ישתחררו. תדע לך, אמר בקול נרגש, כדי לזכות בברכת שלום באחדות מוטל על אדם לפסוע אחורה, לא לצפות שהשני יוותר ויסוג. אתה תוותר, תעשה זאת בעצמך, תכניע את תחושת האגו ותניח לשני. עכשיו אתה מבין למה פוסעים אחורה קודם אמירת עושה שלום? כדי להזכיר לעצמנו, אי אפשר לזכות לשלום בלי לפסוע אחורה ולוותר לשני. תזכור את זה יקירי לכל ימי חייך, ודע לך רק אם תוותר תזכה לשלום. הדברים הותירו עליי רושם עז. קודם שנפרדנו הייתה לי תחושה מעיקה. רב דודל אחז ביד והתבונן בעיניי, העיניים עצובות. האחיזה הייתה כמו האדם שטובע ונאחז בקש, וחזר ואמר, אני כבר זקן, לי זה לא יעזור.
אין לי מה לעשות עם זה. אבל אתה תזכור ותזכיר לכולם, רק לוותר, רק לוותר. ועוד פעם אמר, רק לוותר ולוותר. לי זה כבר לא יעזור. נפרדתי וחזרתי הביתה מהורהר. ביום שלישי חזרתי לרב דודל, וביום חמישי ניגשתי למחלקה הסיעודית לפגוש את הדמות הנפלאה, אבל לא מצאתי אותו, לא בחדר ולא במקום אחר. ניגשתי לאחות, איפה אוכל למצוא את רב דודל? ואז היא בכתה ואמרה, לא שמעת? רב דודל נפטר לעולמו. מתי? שאלתי. ביום שלישי, עם דמדומי חמה. הפנים שלי החבירו כאחת כמו אגרוף ברזל בלב, דמעות מלוחות זלגו מעיניי, השפתיים רטטו מבכי, ודבר יחיד צף לנגד עיניי, דמותו של רב דודל יושב על הכיסא, עיניו עמוקות עצובות, לוחש, מתחנן, צוואה אחרונה, טרם תיפרד נפשו ותשוב למקורה העליון, לוותר, לוותר ושוב לוותר. לסיום אנחנו אומרים, אם אחדות זה דבר מעולה, למה בישראל יש אין ספור מחלוקות בהלכה, במנהגים שונים ושונים, נוסח תפילה וכדומה? אז תדעו לכם דבר אחד, אחדות זה לא אחידות. אחדות ישראל אינה תלויה במנהגים אחידים ושווים. אחדות ישראל היא תחושת שותפות ואחדות רוחנית, משורש הנשמה האחד שמקשר בינינו. לתפקידים של המנהגים יש עניינים נשגבים עוד מימי אבותינו. כל שבט היה לו דגל אחר, כל אחד חנה במקום אחר, כל אחד עבודה מיוחדת. לכל עדה, לכל שבט יש תפקיד מיוחד לפי תכונות הנפש והכוחות של כל אחד ואחד. כל אחד צריך לעשות את תפקידו בשלמות ולהשלים את המארג הנפלא והמיוחד. שאו את ראש כל עדת בני ישראל למשפחותם לבית אבותם במספר שמות כל זכר לגולגולותם. כל יהודי הוא מתואר ונקרא בשני תארים, שם במספר שמות. מה ההבדל? מספר מסמל פרט מן הכלל, כשהעיקר זה הכלל, ולפרט יש תפקיד משני, להשלים את המניין ולהגיע למספר מסוים. אבל שם לעומת זאת זה ייחודיות של כל פרט, שכן השם מסמל את המהות המיוחדת והאישית של האדם. אבא קורא לבן שלו בשמו כיוון שהוא בשבילו יחיד ומיוחד, ואלף אנשים לא ימלאו את מקומו. אבל חיילים הם נקראים במספר, שכן התפקיד המהותי הוא מילוי מכסת חיילים, גדוד, חטיבה, דיוויזיה וכו'. כל אחד מישראל קיבל תפקיד כפול. מצד אחד הוא בעל שם פרטי, מוגדר לבדו, יש לו תפקיד בניסיונות, את מקומו בעבודת הבורא איש לא יוכל למלא. אבל מצד שני הוא מספר מתוך הכלל. בסופו של דבר הוא מתכלל עם כלל ישראל למטרה אחת נשגבה, לקדש שם שמיים בעולמו של הבורא.
עם ישראל משולים לכוכבי שמיים ולחול הים. מצד אחד כל אחד הוא כוכב מאיר לבד בפני עצמו. מצד שני אנחנו כמו גרגירי חול שמתאחדים, נקראים אדמה, עפר, ביחד. כוכב, אתם יודעים מה כוח העפר? מה הכוח של העפר? לבלום את גלי הים על ידי האחדות של העפר, של החול. שמתי חול גבול לים. אז אנחנו יכולים נגד כל המים הזדונים של אומות העולם שרוצים. נגדנו, מה אנחנו? בסך הכל חול שטוח בשפת הים. רוצים, נשטוף אותנו, לא יכולים. שמתי חול גבול לים. כשאנחנו באחדות, אז אנחנו יכולים לבלום את כל העולם העומד כנגדנו. כוחנו באחדותנו. יהי רצון שנבין את מה שאמרנו, ושנוכל באמת להסתכל סביבנו לא כפרטים, אלא ככלל, כיחידה אחת. יהודי ליהודי. אתם יודעים, ביידיש אומרים יהודי ייד. ואיך אומרים יוד? ח' ת' יוד, ייד. תרי יידים זה ייד וייד. מה זה שם השם? שם השם, שני יהודים ביחד, זה ממש שם השם. וסיפרנו סיפור באחת ההרצאות האחרונות פה בארצות הברית, שעלילו על יהודי אחד עלילה והביאו אותו לתלייה. ופתאום שמעו אחד צועק, לא, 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 עצרו. והוא הגיע לתליין, אמר זה לא הוא, זה אני. והוא הוציא ממנו את החבל, שם על הראש. והייתה מבוכה. בזה שהסירו ממנו את החבל, אמר מה פתאום, זה לא הוא, זה אני. והחזיר בחזרה, זה מושך וזה מושך. היה שם המלך ושרים, הוא ביקש לקרוא אותם אליו. הוא אמר להם, אני מבטיח שאני לא עושה לכם כלום, תספרו לי את האמת. מה היה? אז הם אמרו לו, האמת, העלילו עלילה. לא אני אשם ולא הוא אשם. אבל אנחנו שני החברים, יהודים אוהבים, שאנחנו לא יכולים אחד בלי השני. אם הוא ימות לא שווה לי החיים, גם אני מוכן למות. אז מה אכפת לי למות במקומו? למה אני צריך? הוא כל כך התפעל המלך מהם, ניגש אליהם בלחישה, ואמר להם, אני מבקש להצטרף לאהבתכם, שגם אני אהיה איתכם ביחד באותה אהבה. על זה אומרים את הפסוק, שימו לב, לא תאמינו. ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם תקיימו ואהבת לרעך כמוך, אז גם אני אדוני ביחד באהבה איתכם, שומר עליכם, משרה שכינתי עליכם, רק תאהבו אחד את השני. תודה רבה על הקשבה, ברוכים תהיו. כן. אם יש שאלות, אני מוכן לענות. בבקשה. אם אין שאלות, יש לי מה לתת. כן. בזלי? בוא. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך
והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת, וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת, וקוראי עונג שבת. מקדשי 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 שביעי שבת. מקדשי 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 שביעי שבת. מקדשי שביעי שבת. מקדשי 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 שביעי שבת.